סוד ההצלחה של מלון בוטיק הוא באווירה מיוחדת, ביחס האישי ובבידול הנושאי. יצאנו לבדוק איך זה נראה מבפנים. תחנה הראשונה היא מלון ארט פלוס ברחוב בן יהודה, שלא הסתפק רק באותו מלון בוטיק, והפך למלון קונספט המוקדש לאמנות ישראלית. מלון ארט פלוס מיוחד בגלל שכל שינוי הגישה מפתרון לינה עבר לחוויית לינה. הדגש הוא על אומנות במלון. בעצם הבחירה לשים אומנות במסדרונות של בית המלון היא באה ממקום מאוד פשוט שאנחנו לא חושבים עליו בדרך כלל, שהמסדרון הוא המקום שיש בו הכי הרבה תנועה וכניסה ויציאה של אנשים, ומצד שני הוא המקום שבדרך כלל בבתי מלון הוא הכי משעמם. בהרבה מלונות יש אומנות, מה מיוחד במלון הבוטיק הזה? במלון ארט האורח בעצם חווה חוויה מהרגע שהוא נכנס ועושה צ'קין ועד הרגע שהוא מקבל את המפתח ובעצם נכנס לחדר. כי גם במסדרון וגם בתוך החדר עצמו יש ציטוטים מהקומה בתוך החדר. גם בלובי יש אוסף של יצירות אומנות של האמנים הישראלים המובילים היום בארץ. נקטנו בגישה שהיא לא לקשט, גישה שהיא בעצם להדיר את ההרגשה ואת החוויה. כמו ללכת בתוך יצירת אומנות, ללכת או לישון בתוך איזושהי גלריה, לחוות משהו שונה, לא רק אומנות כקישוט. אליזה זיבי הקימה בשנת 2004 את מלון הבוטיק הראשון בנווה צדק, נינה. לטענתה, סוד ההצלחה הוא יצירת אינטימיות בין הבעלים לאורחים. מאוד מרגש את הלקוח, לדעת שזה מלון, בוטיק, יש לו את כל הפריבילגיה של הפינוק והדיסטנס של מלון, אבל יש לו את האפשרות לבקש כל דבר שהוא רוצה. איך אפשר להיות רווחיים במלון שיש בו 5 סוויטות? רווחיים אפשר להיות. חדר עולה כאן $350 ללילה, כולל ארוחת בוקר. כמה עולה לבנות חדר במלון בוטיק? חדר יכול לעלות 1,000,000 שקל, והוא גם יכול לעלות 50,000 שקל. ולהיות יפה ולרגש את הלקוח. ישן פה למשל אדריכל אחד הגדולים בעולם שיכול להרשות לעצמו לישון איפה שהוא רוצה, והוא בחר במלון שלי והוא חוזר לכאן. וכל מה שהוא אוהב בחדר זה דווקא את התמונות, את התחושה שהוא מרגיש, ויותר את האווירה מאשר את כמה הראית הזה עלה לי. מה המינימום לדעתך שצריך להיות במלון בוטיק בשביל שהוא יקרא מלון בוטיק? אני לא מאמינה שמלון של 40 חדר יכול להיות מלון בוטיק. מאז שהטרנד התחיל בארץ, אז אין פרופורציה כבר למושג של בוטיק. במלון קראון פלאזה, במגדל המרובע של מרכז עזריאלי, חושבים אחרת. אמנם לא מדובר במלון בוטיק קלאסי, אבל הוא בהחלט מציע לאנשי עסקים חוויה שונה ממלון אחר. יש לנו 273 חדרים. מחולקים לחדרים שהם סטנדרט, חדרי דלקס וחדרי קלאב בקומות העליונות של המלון. השירותים שאנחנו מציעים זה דבר ראשון כל מה שקשור לשירותי מזכירות לאנשי עסקים. יש לנו חלק מהחדרים מחשב שמאפשר לאנשים לעבוד בחדר, אבל גם וי-פיי בכל המלון. שולחן עבודה מצוין עם תאורה נכונה. יש לנו גם חדרי נשים לנשות עסקים, שכולל אמניטיז לנשים, מקום להתאפר לנשים. אנחנו מציעים שאטל גם לים, לאנשי עסקים גם רוצים קצת חופש ולנוח, אז יש לנו שאטל שיוצא לים. מה שטח הסוויטה וכמה היא עולה? הסוויטה שלנו היא 65 מטר מרובע, היא עולה 5,000 שקל ללילה, אז הסוויטה שלנו מאוד מאוד פופולריות ובמחיר מאוד מאוד סביר יחסית למה שקורה בתל אביב. לאן הולכת תעשיית המלונות? באמת עוד ועוד מלונות בוטיק? מה נראה בשנים הקרובות? תראה, השאלה אם אנחנו מדברים על מדינת ישראל. אני חושב שמדינת ישראל היום לא ערוכה למבול התיירות שיגיע אליה. אני חושב שיגיעו לפה הרבה צליינים, שדווקא דורשים סוג אחר של מלונאות, מלונאות יותר בסיסית. רואים את זה היום בארצות הברית, זה מה שנקרא limited service, לא מלון שנותן את כל המגוון של האוכל ואירועים והכל, אלא נותן חדר טוב, לינה טובה, מזרון טוב לישון,
ארוחת בוקר ולהמשיך בדרך. אני חושב שזה מאוד חסר לנו. אם יהיה לנו הרבה צליינים ויותר צעירים שבאים, אנחנו לא מוכנים שם. אני חושב שזה המלונאות העתידית למדינת ישראל. אז אם אתם צליינים, זה הזמן להתחיל לדאוג. אבל אם אתם מחפשים להתפנק או לעשות עסקים ברוגע, הדאגה היחידה שלכם היא באיזה מלון לבחור.